ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה, את יעקב אישו ביתו באו, ראובן שמעון לוי ויהודה, יששכר זבולון ובנימין, דן ונפתלי גד ואשר. ויהי כל נפש יוצאי ערך יעקב 70 נפש, ויוסף היה במצרים, וימות יוסף וכל אחיו וכל הדור ההוא, ובני ישראל פרו וישרצו וירבו ויחסמו במאוד מאוד, ותמלא הארץ אותם, ויקום מלך חדש על מצרים אשר לא ידע את יוסף, ויאמר אל עמו, הנה עם בני ישראל רב ועצום ממנו, הווה נתחכמה לו, תן ירבה והיה כי תקרנה מלחמה, ונוסף גם הוא על שונאינו ונלחם בנו ועל עמי הארץ, וישימו עליו שרי מיסים למען ענותו בסבלותם, ויבן ערי מסכנות לפרעה את פתאום ואת רעמסס, וכאשר יחנו אותו כן ירבה וכן יפרו, ויקוצו מפני בני ישראל, ויעבידו מצרים את בני ישראל בפרך, וימררו את חייהם בעבודה קשה בחומר ובלבנים ובכל עבודה בשדה, את כל עבודתם אשר עבדו בהם בפרך. ויאמר מלך מצרים למיילדות העבריות אשר שם האחת שפרה ושם השנית פועם, ויאמר בילדכם את העבריות וראיתם על האובניים אם בן הוא והמיתן אותו, ואם בת היא וחיה, ותראינה המיילדות את האלוהים, ולא עשו כאשר דיבר עליהם מלך מצרים, ותחיינה את הילדים.